אדם יכול לבנות בית נפלא, רהיטים מיוחדים, כיסאות, שולחן, דברים שעולים מאוד יקר. לקנות מכונת כביסה, תנור, הכל, חלונות יפים, וילונות. הכל יכול לראות הבית מאוד מאוד מיוחד. אבל אם יהיה חסר בו דבר אחד שלכאורה הוא פשוט, יהיה אי אפשר להשתמש בבית הזה. מה זה הדבר הזה? אור. אם הבית לא יהיה מואר, כל הדברים הכי יפים יהיו הכי מפריעים. אדם ייכנס לבית חשוך לחלוטין, כיסא מיוחד שהיה צריך לשבת עליו, יכול להפיל אותו על הרצפה, שולחן מיוחד שזה יכול להכשיל אותו. כל הדברים, כל המוצרים שבאים לעזור לו, להפך יכשילו אותו בחושך. מה עוזר לו להשתמש בדברים האלה? האור. אתה מדליק את האור, אתה יכול להשתמש בכל המוצרים. גם אפילו בכל הדברים הגשמיים, אדם יכול להיות לו מלא יהלומים, כסף, זהב. אם לא יהיה לאור, הוא לא ידע להבחין בין דבר יקר לזול, יהיה לו מלא יהלומים ביד. הוא לא יודע להשתמש בהם, הוא יכול לשלם יהלום זול לדבר יקר, וכן להפך. שטרות מיוחדים, יכול לשלם על דבר שעולה 20 שקל בטעות שטר של 200 שקל. מה עוזר לאדם להשתמש בכל הדברים הגשמיים שיש לו? זה האור. על ידי האור הוא יכול להשתמש בדברים הגשמיים. כלפי מה הדברים אמורים? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. העולם הוא דבר גשמי. אומרת הגמרא, העולם הזה דומה ללילה. מה הכוונה? העולם הזה חשוך. חשוך לחלוטין. מה נותן לו את האור שאדם לא ייקשל בהם? זה בעצם התורה הקדושה. כי נר מצווה ותורה אור. התורה מאירה את העולם ונותנת לאדם הסבר איך להשתמש בכל המוצרים הגשמיים. הרבה מוצרים טובים יש בעולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם נפלא. אבל הרבה דברים גשמיים יכולים גם להכשיל את האדם בעבירות. אם אדם לא ידע להשתמש בהם בצורה נכונה ולא יאיר אותם באור התורה, דברים מאוד יפים בעולם יכולים להביא אותו לגיהנום. קצת שני להפך, אם תאיר אותם בצורה נכונה, גם דברים גשמיים, אתה יכול להביא אותם לתועלת נכונה, ולהשתמש בהם בצורה נכונה, וכל הדברים הגשמיים שיש לך ביד, כל הדברים שנראים, דברים לכאורה פשוטים, התורה מאירה אותם באור יקרות, ואתה יכול לזכות בהם לחיי העולם הבא. זה נר מצווה, ותורה אור, התורה היא אור על העולם הזה. אנחנו צריכים לדעת, לעבור להתקרב להשם יתברך, לדעת להשתמש בדברים שהוא ברא לנו, על בדרך התורה. כמו שהתורה מצווה לנו, כל דבר גשמי יש לו ציווי רוחני איך להשתמש בו על דרך הנכון, כמו שבורא עולם ציווה אותנו. שבורא עולם מזכה אותנו להתקרב אליו יתברך, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו.